שלום, ברוכים הבאים למדריך כיצד להשיג לייקים בפייסבוק. אנחנו נשתמש באתר easylake.co.il. הלייקים ישראלים, חוקיים ואמיתיים. אני אראה לכם פה את הצעדים שאתם צריכים לעשות, הם מאוד פשוטים וקלים, ואני בטוח שאחרי זה זה ישתלם. אז נלך ל-easylake.co.il, נלחץ על התחיל עכשיו ובחינם, הכפתור הכחול הגדול. עכשיו נעקוב אחרי הצעדים. נעשה לייק בעמוד. אחרי זה נלך לדף האפליקציה, פשוט נלחץ לאפליקציה ונאשר את האפליקציה, Login with Facebook. נאשר גם פה. עכשיו לא נצא מהדף הזה כי חשוב שיהיה לנו את הכתובת, כי בשלב השלישי מבקשים את הכתובת שאנחנו נמצאים בה אחרי שאישרנו את האפליקציה, וזה מתחיל ב-Access Token, ונוכל לראות את זה גם פה. ועכשיו ניקח את הכתובת, נעתיק ונדביק בתיבה, נלחץ לה. עכשיו מבקשים איתנו לעשות שלב באופן חד פעמי, אז נעשה מה שהם מבקשים. נבדוק אם הגיל שלנו בפייסבוק הוא מעל 18. נלך ל-Edit Profile, וכמו שאתם רואים, זה עדיין לא מעל 18. אם לא, גש לפרופיל שלך, לאחר מכן למידע או אינפו ולעריכה. אנחנו פה. זה לא בטיימליין, אז זה נראה אחרת. עכשיו נשנה את זה לתאריך שהוא מעל 18, נאשר. ואם אתם לא רוצים שיראו את השנה, אתם יכולים לסמן פה שיראו רק את החודש והיום, זה גם בסדר. נשמור את השינויים. אוקיי, okay. עכשיו נלך לשלב השני. נלחץ כאן על הקישור שרשום שם, ואז נלחוץ על Allow Subscribers. נלחץ פה, נחכה עד שיפתח לנו חלון. עכשיו נאשר, נלחץ אוקיי, זהו. עכשיו נלך לשלב 3, לחץ כאן על הקישור פה שעכשיו לחצתי, ולוודא שזה פאבליק. נשאיר את זה ככה, אם זה לא אצלכם אז תשנו את זה לפאבליק. שלב 4, ללכת לפרופיל. נלך לפרופיל ונפרסם סטטוס, ופה אנחנו נוכל לראות אם הוא פומבי או לא, ואנחנו רואים שהוא פומבי. נפרסם נקודה, עדיין לא הגיעו לייקים. עכשיו פרסם את הסטטוס והמשך בשלבים, פשוט נלחץ על כל מקום באתר וההודעה תיסגר. נעבור לשלב הבא, נלחץ פה על הכפתור. עכשיו יש לנו פה את הסטטוס, ולחץ כאן לקבלת הלייקים. נלחץ על הכפתור, זה טוען. זה לוקח כמה שניות על תהליך, נחכה עד שזה ייתן את הלייקים. הנה, התחילו הלייקים, אין לנו התראות, אבל זה לאט לאט עולה. וזהו, זה המדריך בעיקרון, הוא מאוד מאוד פשוט, לפחות לדעתי. ועכשיו אם אנחנו נרצה לעשות את זה שוב, נגיד יצאנו מהאתר ואנחנו רוצים לעשות על סטטוס חדש, אנחנו נלך שוב לפה, נלחץ על דף האפליקציה, ואנחנו לא צריכים לאשר שוב, אנחנו פשוט נעתיק את הכתובת שאנחנו מועברים אליה עכשיו. נעתיק, נדביק אותה פה. וכמו שאתם רואים, את השלב הזה כבר לא נצטרך לעשות. נעבור לשלב הבא ואי אפשר לעשות לאותו סטטוס לייק ב-24 שעות, אז פשוט או שנעשה סטטוס חדש או שנחכה 24 שעות. וזהו, פה נגמר המדריך, אני מקווה שהוא עזר לכם והאתר עזר לכם. easylake.co.il,
ותודה.